טוב, בוא נעבור למשהו אחר, כי כתבנו אלי סניור כבר ממתין פה בדריכות, ויש לו הרבה מאוד עניינים, שוקו, על סדר היום. לא נעכב אותו. כן, לא נעכב אותו. נדבר איתו קצת על לבייב, ומה שקורה שם בפרשה. אתמול נראה משהו שלקוח מסרט מתח, שאין לו אפילו כל כך, אתה יודע, אתה רואה את זה בסרטים ואתה לא מאמין. צריך להגיד, אלי, אנחנו אומרים כל הזמן, נפלה אל מותה, נכון? כי אין עדיין. אחד הוא התאבדות, אבל... זה מה ש... פחות בדקות הראשונות, כך גם יצא כיוון הודעת החברה, שיחסי הציבור, על כך שהתאבדה. אין לנו עדיין איזה חקירה רשמית שאומרת שזאת סיבה, מה שכן אנחנו יודעים שהיא נפלה אל מותה מהקומה העשירית, וטוב עדיין להשתמש במונח הזה. בהחלט סיפור עצוב, איך שלא מסתכלים על זה, ותהיה הסיבה שתהיה, עובדה שהיא מנהלת חשבונות, שזומנה לחקירה בתחילת השבוע, נחקרה, שוחררה לא תנאים מיוחדים, עובדה שהיא חזרה גם לעבודה. זה מה שבהודעת החברה גם נמסר. בחברה נמסר שזאת עובדת זוטרה, אנחנו יודעים אם זה אכן נכון. מנהלת חשבונות. כן, היא לא... לא, אם יש לה איזשהו קשר יותר משמעותי למחירים. היא לא מנהלת הראשית, היא גם בטח לא החשודה המרכזית, היא גם לא בורג מרכזי בפרשה, אחרת היא הייתה נעצרת בגל הראשון. היא עוד אחת שנחקרה כמו הרבה עובדים אחרים שנחקרו בחברה, מה שמעורר קצת סימני שאלה. אני יכול להיות שבהודעת החברה הם כאילו הטילו את האשמה על המשטרה, שלצורך העניין אולי לחצה יותר מדי בחקירה. בהחלט. קודם כל בהחלט, כי כבר, אני לא זוכר, התנהגות שכזאת שכבר רגע אחרי, עוד שעדיין מטפלים בגופה, כבר הייתה הודעה מנוסחת מטעם החברה, והטילה את כל האשמה על המשטרה, כאילו מישהו חקר את העניין ובאמת יודע שזאת הסיבה, ואם באמת זה קרה, וזה היה לי די חריג. תשמע, נחקרו שם עוד עובדים. יכול להיות אגב שזאת הסיבה, אבל אתה יודע, למהר לקבוע ממש רגע, אני מדבר איתך, אם לא דקות, אז שעות בודדות אחרי האירוע, נראה לי הידי מוזר. מה גם שהמשטרה, אתה יודע, אומרת, אנחנו נהגנו בכבוד, אני לא יודע בדיוק מה בתוך חדר החקירה, אבל אתה יודע, בחקירות מסוג הזה, צווארון לבן, עברות צפים, יש עשרות שנחקרים, היא לא הייתה היחידה, עוד כמוע בחברה זומנו לחקירה, ויש את המרכזים שנעצרו קודם לכן, אז ככה שאני לא יודע באמת מה היה שם בחדרי החקירה, אם באמת דווקא ברגע הזה, בזמן הזה, שעות אחר הצהריים אתמול, זה הסיבה שגרם לה. אז גם הבוקר יותר שאלות מתשובות. כן, אם מדברים על התיק הזה באופן כללי, למשטרה יש פה קייס אמיתי, זאת אומרת, מרגישים בביטחון בתיק הזה, או שעדיין זה הכל בחקירה ואי אפשר לדעת? לא, זו הייתה חקירה סמויה, והייתה חקירה שקטה, למרות שכולם ידעו על כך ש... היא מתנהלת מכיוון שלמשטרה יש עד מדינה ביד, שמסר סדרה ארוכה של אירועים פליליים שהתרחשו. אני חושב שהמשטרה מרגישה די חזקה באירוע הזה, אחרת הנציג שלה לא היה אומר בבית המשפט, אני מזכיר את המשפט, שהחברה הזאת התנהלה כמו ארגון פשיעה, שחוקר בא ואומר דבר שכזה, זה על דעת מפקדיו, הוא יודע למה אומר את העניין הזה, לבייב כרגע עדיין נמצא בחול, הוא לא נחקר. יחשו את חקיר, מבקשים. ברור, תודה, יש את ה... הוא יגיע בזמנו החופשי, או שבסוף יאלצו להביא אותו? אני לא רואה אותו מגיע בזמנו החופשי, בטח לא חופשי, אם כן זה יהיה בתיאום עם המשטרה, ואם יגיע, יעצר, לא יעצר שמונה כל מיני סוגיות. בכל מקרה, ברור שהוא ראש הפרשה הזאת מבחינת המשטרה, הוא החשוד המרכזי שהם רוצים להגיע לחקור. זאת אומרת, לפי המשטרה הוא ידע על כל הדברים האלה. ברור, הבוס הגדול שהחברה... דמותו הנפקדת מעולם בית המשפט, הייתה מרכזית ביותר, אומנם היו תעצורים, היה בנו, היו עוד אנשים, אבל אין ספק שהמשטרה כיוונה אליו, מכוונת אליו כמי שבעל המניות של החברה הזאת. טוב, סניור, זה בינתיים פסיק של הפרשה הזאת, אבל בוא נדבר איתך על עוד פרשה. מילה על אריה דרעי. כן, אתם יודעים, אריה דרעי אתמול שוב פעם זכה מבחינת המשטרה להודעה שהוא לא יודע אם הוא לא ציפה, אבל הוא היה רוצה שתראה אחרת, אמנם. אין את סעיף השוחד שנפתחה חקירה בגינה. עד כמה זה משמעותי? כי בממתי דרעי נאמר ככה, די צהלו, אמרו אין שוחד. אוקיי, אתה יודע, אנחנו מכירים את העניין הזה, אז אין שוחד, אבל עבירות הלבנת הון, הפרת אמונים, שיבוש הליכי חקירה. מספיק חמורות. מספיק חמורות. אני מכיר גם אנשים של... זה בשבילם כבר... עוד פעם, אני מאחל לו שיצא זכאי, אני מאחל לו שאפילו בשימוע ישכנע שבאמת נפלה טעות, רק אנחנו יודעים, לאו עובדת בצמוד עם הפרקליטות, אף אחד לא הפתיע פה אף אחד, ויש עבירות מיסים שאנשים גם הולכים לכלא. זהו, עבירות שוות כלא? אני לא יודע בסופו של דבר מה יצליחו להוכיח ואיך ייראה כתב האישום. אנחנו יודעים בגדול עבירות שכספים נכנסו, יצאו, בלי בקרה, בלי רישום כמו שצריך,
לא הייתי מקל ראש בזה, וגם העובדה שהסעיף המרכזי של שוחד ירד, עדיין משאיר לו עוד כמה וכמה סעיפים, שאני לא הייתי רוצה להתמודד איתם. אוקיי. טוב, אנחנו כמובן, אתה ממשיך לעקוב אחר הפרשות האלה ומביא אותן לפה. כן, שלא לדבר על גם ענייני השב"ס. טוב, אלי סניון, נשחרר אותך לצבור עוד מידעים ופרטים שקשורים לכל הפרשיות האלה. תודה רבה לך בשלב הזה, אלי.